שלום חברים, ברוכים הבאים לריינבואו הובי, משחק די כיף, אני אתחיל לשחק בו עכשיו. אני בשלב 2, איזה כיף. זה שלב 1, פשוט להגיע לכאן, כן, פשוט. בואינג, שלב 3. שלב 4, ייי. וואו, שלב 5. אני יודע שזה לא איך שאני אמור לעשות את זה. ואני אמור ללכת על העיגולים. אבל לא אכפת לי מה שאני אמור לעשות. אכפת לי מה שאני עושה, אם זה מצליח או לא. כמו שאתם רואים, הזווית האהובה עליי במשחק קצת מלמעלה. אפשר גם מלמטה לאנשים שאוהבים אתגר. של שלב 19 חייבים למעלה. אין... האמת... זה עובד, נכון! לא, אוקיי. שכחתי שזה עובד בדבר הזה. לעלות ולרדת. אחד השלבים הכי פשוטים שקיימים. טוב. כן, צריך רק לסדר לי שנייה את הזווית. וופ. עכשיו, השלב הזה, המנהרה נופלת. כן. מי שמכיר מריו זה כמו דונט בלוקס. כאלה. ב-3D World כמובן. כי דונט בלוקס ב-3D World הם נופלים יד כשאתה דורך עליהם, זה לא מחכה טיפה. זה פשוט נופל ישר. אני פשוט טיפסתי על סולם ועשיתי קפיצה ענקית. היי, תראו, הנה אני, בענק. כן, יש כאן סולם, כמובן, כי למה לא? אז כן, יש כאן סולם. הסיום של זה מעל הראש, כמובן, כי שוב, למה לא? אין לנדין, אוקיי. לא, זה ימין. תזכרו, שמאל וימין. כן, הצלחתי. צ'ירפול ליב, אין לי מושג מה השם שלי. אני לא קבעתי אותו, זה רנדומלי לגמרי. כן, זאת נקודת ההתחלה שם למטה. שם למטה. זאת נקודת ההתחלה. טוב. זה שלב שיכול להיות די קשה למי שנוב במשחק הזה. אבל יש אנשים טובים. וואו. זה היה נחמד. הבן אדם הוא שלקח את הג'טפק ואז פשוט מת על השנייה הראשונה. זה היה נחמד. לא! אוקיי, מה זה הבאגים המטורפים האלה? הבאגים נרגעו. אני חושב שהמשחק הזה לא בנוי כל כך להקלטה. וואו, זה היה קרוב. אתם לא רואים אותי, אז אתם לא יכולים לדעת מה הייתה התגובה שלי. אוי, לא, אין רצפה. איך אני הולך? אוי, לא. זה קל, זה שלב קל. הולכים בו בקו כמעט ישר. כאן הולכים בקו ישר, פשוט קופצים. כן, זה... אוקיי, אני לא יודע למה אני מתתי כאן. לא יודע איך. כן, ההיטבוקס של הלייזרים היא כמובן אחד הדברים הכי באגיים בעולם. Because, why not? נו באמת, אני מתתי שם הבא. לא, אני לחצתי ימינה. סליחה, לא, הייתי אמור סליחה, שמאלה לחצתי, לא ימינה. אופסי פופסי. קצת דופסי. טוב. הצלחתי! אם הייתי יכול להתכופף, הייתי מתכופף. שנייה.
שנייה אמא. טוב. אני אעשה עד עוד כמה דקות, ואז נגמור את הסרטון להיום. חברים שלי. ליום, אולי גם למחר נגמור את הסרטון. מי יודע באיזה יום הסרטון הזה בכלל יצא? יכול להיות שהסרטון הזה יצא עוד 80 שנה. עוד 80 שנה לא, עוד 80 שנה לא יהיה לי ערוץ, אבל אני באמת לא יודע מתי הסרטון הזה יצא. נצטרך לשאול את החבר שלי לערוץ איך מעלים סרטונים בערוץ. אין לי מושג איך להעלות סרטונים. אני מצלם את הסרטונים, הוא מעלה את הסרטונים, ככה זה עובד. חברים, זה משחק די קל למי שטוב במשחק. למי שנוב במשחק, כמו מה שאני הייתי פעם, זה די קשה. או השלב הזה הוא די קשה בכללי. נו. כן, כמו שבטח שמתם לב, המדרגות נופלות מאחוריי. וכמו שבטח גם כן שמתם לב, יש כאן באגים מטורפים. כמו שבטח גם שמתם לב. לא רוצה את האחרון שלי. אבל זה קורה תמיד, אז פשוט נאלץ לראות את כל הפרסומת. זה לא נורא. וופה. טוב. וואו, זאת זווית מעניינת. לראות את המשחק. זאת זווית ראייה מעניינת. אוי לא, זה המשולש. שמאל. כן, אני זוכר, זה היה שמאל, כן. תזכרו חברים, אם אתם אי פעם משחקים את המשחק הזה בפוקי, שמאל. וואו, זה אחד ענק. גבוה יותר ממני. גבוה יותר ממני במשחק כמובן. אני מטפס כאן לגובה, אתם לא מבינים. זה גובה של קילומטרים. מה זה השלב הקל הזה? זה ליטרלי כמו שלב אחד. פשוט גשר. אין כאן שום דבר מיוחד אפילו. זה שלב שאני אוהב לעשות פה סקיפ מיוחד. אתם ראיתם את זה? טוב, אז עוד 2 דקות ואני גומר את הסרטון. למה יש באגים מטורפים? זה הבאגים הכי מטורפים שאני ראיתי אי פעם, אוקיי? ואני ראיתי משחקים מאוד באגים, שהם תמיד באגים, גם אם לא מצלמים. המשחק הזה הוא לא כל כך באגי אם לא מצלמים. המשחק הזה הוא האמת באגי רק בזכות ההיטבוקס של הלייזרים אם לא מצלמים. וההיטבוקס של הלייזרים היא מאוד מוזרה, תאמינו לי. אני האחד כן, זה גרוע, השלב הזה הוא פשוט גרוע. כאילו מילא תשימו כאן לייזר או למטה, אבל לא, שום דבר. מה ההיגיון? נכון, הנה אני הייתי כזה רגע, שוב רצפה כחולה? אבל לא, הנה השלב. כן. בוינג. טוב חברים, אני גומר את השלב הזה. האמת אני מגיע ל50 ואני גומר את הסרטון להיום. לא משנה, אני גומר את הסרטון הזה